אנחנו מיד נמשיך למרואיין הבא שלנו, אורי מילשטיין, דוקטור אורי מילשטיין, היסטוריון צבאי, בעל נקודת מבט יוצא דופן. שלום דוקטור מילשטיין, לפני שניגש לשיחה איתך... רגע, מחכים. לפני שניגש לשיחה איתך, אנחנו נראה סרטון קצר על היחידה שלנו, היא המועדון הייחודי של צופי ערוץ טוב. בואו נראה את הסרטון ואז ניגש לרעיון עצמו. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד חשוב. דוקטור מילשטיין, אנחנו בשידור חי ושואל אותנו צופה בשם שאול מהדרום, הוא אומר, אתה יצרת הבחנה נכונה, אני איתך בקטע הזה שיש צבא מקצועי בשיח העממי שמדבר על ההבחנה בין צבא חובה שמבוסס על מתנדבים לבין צבא מקצועי, זאת שאלה אחת. ושאלה אחרת כשמדברים על צבא מקצועי, שזה אוצר מילים אחר לחלוטין, זה רמת המקצועיות של הצבא, רמת האוריינות של המפקדים במקצוע הצבאי. אלה שתי שאלות שונות לחלוטין. שואל אותנו שאול מהדרום, שואל אותך שאול מהדרום, צופה שלנו כאן באמצעות הרשת, הוא אומר, בסוף, אז אנחנו מדברים על צבא שלפחות בבסיסו, לפחות המוני הלוחמים בשטח, מגיעים באמצעות צווי גיוס ומשרתים 3 שנים. איך בתקופה כל כך קצרה, ובתגמול כל כך נמוך, אתה נותן להם את האפשרות לצבור את הידע המקצועי שעליו אתה מדבר, ולהפוך להיות בהמשך מצביעים מקצועיים? קודם כל צריך לומר גם משהו חיובי. התרבות של הצעירים הישראלים מאז ראשית הציונות ולהפתעתנו עד היום, זה מוטיבציה להגן על המדינה. ומה שנוגע ללוחם הפשוט, לחפש כמו שאומרים, הדבר החשוב ביותר זה המוטיבציה. זאת אומרת, הנכונות להסתכן. עכשיו, ולכן אני יכול להגיד לך, אני הייתי בצנחנים, אז אני קצת גם מכיר את הנושא. והייתי בצנחנים כמיש מילואים, גם ב6 ימים, גם ביום הכיפורים. ומה אנחנו אמרנו ביום הכיפורים? אנשים מילואימניקים כמוני, שהלוחמים מוציאים את ההרמונים מהאש, והניצחונות שלנו היו ניצחונות לא של המפקדים הבכירים והמתוכננים וכו', אלא של הלוחמים. אלא מה? בשלב מסוים האויב התקדם, אנחנו נסוגונו והסתאבנו ברמה הגבוהה, ואלה מהרמה החפשית היו צריכים כמו בחרבות ברזל עכשיו עוד יותר להסתכן ועוד יותר להקריב, ויש לזה גבול, יש לזה גבול. אתה לא יכול לבנות את הצבא שלך על זה. עכשיו הם בין היתר בנו כמובן לא רק על זה, הם בנו על ה-8200 ועל הסייבר וכו'. נכון להיום, כשאתה בודק את האסון הזה בעוטף עזה, ואת מלחמת עזה עצמה, חרבות ברזל, אז הסייבר, נגיד את 8200. אם 8200 זה מי יודע מה, איפה סינואר אם אתם כל כך חכמים, איפה החטופים אם אתם כל כך חכמים, זאת אומרת, אם אנחנו באים ואומרים שהכרעת המלחמה, זה בין היתר לתפוס את סינואר ולחסל אותו, ולשחרר את החטופים, 8200 לא תורמים כלום, וחיל האוויר לא תורמים כלום, ובסופו של דבר, אתה אחרי 9, יודע כבר חודשים, יותר מ9 חודשים, אתה בעצם הסתבכת מאוד, ואני אגיד לך דבר אחרון, שאלה אפיקורסית. בעצם למה הלכנו לעזה? היה 7 לחודש. ב8 לחודש גם הרמטכ"ל, גם ראש הממשלה ואחרים באו ואמרו, אנחנו ננצח, אנחנו נחסל, אנחנו נשמיד, לא יהיה יותר חמאס. קודם כל, תחשבו 3-4 ימים.
כך שחלק מההכרזות האלה זה בכלל נקמה, ואתה לא יכול מקום לנהל אמוציונלי ולא רציונלי. אמוציונלי. תחשוב, תראה, יכול, לא יכול, וכיוצא באלה. אבל מה הייתה הבעיה שלנו? הבעיה שלנו שהם רצו להסתיר את הליקויים לא המיידיים של אותו לילה. בוא נעזוב את אותו לילה לרגע. הם הפכו את הצבא פחות או יותר מאז מלחמת יום הכיפורים, הם הפכו אותו לא לצבא הכרעה אלא לצבא הרתעה. ומה שהם לא הבינו, גם ביום הכיפורים עצמו וגם אחרי זה, זה שאתה לא יכול להרתיע אנשים שמקדשים את המוות ונוהגים פחות או יותר לפי מה שהורו בדיוק באופן דוגמטי לפני 1300 שנה אצל מוחמד. ככה זה אצלם, תבין את זה. עכשיו את זה אתה לא הבנת. במילים אחרות, הדבר הראשון שאתה צריך לעשות, או הדבר השני, זה להכיר את האויב. ואם אתה לא מכיר את האויב, אז הסיכוי שלך לנצח הוא קטן. ואני אולי אסיים את התשובה ואומר, בוועדת אגרנט שר הביטחון. המעטתי ביכולת המצרית, והגזמתי ביכולת של צה"ל. במילים אחרות, הרמטכ"ל משה דיין ושר הביטחון משה דיין לא הכיר את צה"ל ולא הכיר את האויב. נו, מה אתה יכול להגיד על זה? טוב, שלא למדנו מספיק מאז. דוקטור אורי מילשטיין, היסטוריון צבאי, התובנות שלך מרתקות, ואנחנו מודים לך מאוד על הדברים שאמרת. יום נעים שיהיה. יום מצוין. ולפני סיום נזכיר לכם שוב, להצטרף ליחידה שלנו, זאת הזירה, זה המקום המתאים לנהל בו דיוני עומק מהסוג שאין בשום מקום אחר, פשוט משום שכאן אצלנו בערוץ טוב לא משלמים מס שפתיים לאף אחד, בעיקר לא משלמים מס שפתיים להנחות היסוד של השיח שהשמאל כל הזמן מנסה להחדיר, שצריך לגנות את אלה, שצריך להכיר בעליונות שלהם. אצלנו אין את זה, אצלנו ניגשים לדברים מנקודת המבט שלנו, הציונית לאומית, כהנחת יסוד רעיונית של כל השיחות שאנחנו מנהלים, וכשעושים את זה ביחידה ולא רק בצפייה בסרטונים שלנו כאן, אתם מקבלים את זה באופן שמאפשר גם לכם להיות מעורבים יותר, להשמיע את הקול שלכם, לדון בצורה אותנטית יותר, ולכן צו השעה הוא להצטרף ליחידה. הקישור נמצא מתחת לנגן. נגיד תודה לכל מי שעשה את השידור הזה מעבר לזכוכית בקונטרול, ועד הפעם הבאה. יום טוב שיהיה. אנחנו מזמינים אתכם להצטרף ליחידה, להיות חלק מהשותפים שלנו, החברים שלנו, מועדון הצופים שלנו. להכיר אותנו באופן אישי, גם את הצוות שמול המצלמה, גם את הצוות שנמצא מאחורה, את אנשי התוכן שלנו, להגיע לכנסים, מפגשים, להשתתף בקורסים. כל הדברים האלה נגישים ופתוחים לכל מי שמצטרף ליחידה של ערוץ טוב. נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל, ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב.